שם הכל יותר מדי easy way, אנחנו הולכים לפתוח עכשיו את שאלה מספר 4. אז נתונה לנו האנלוגיה דלק ותפס. בעצם דלק זה רדף אחרי מישהו, אז הוא תפס אותו אחרי שהוא דלק אחריו. בסדר? אז בואו נרשום את זה. הוא בי אותו אחרי שהוא A אחריו או A, כן, A אחריו או A אותו. נושא מחרב. אז הוא, בוא נסמן פה את הקווים במקום המתאים. אז קודם כל יהיה פה B, לא להתבלבל. פה יהיה A. אז הוא גילה אותו אחרי שהוא חקר אחריו, לגמרי הוא גילה משהו אחרי שהוא חקר מישהו. הוא הקיץ אחרי שהוא נרדם, הוא הקיץ מישהו אחרי שהוא נרדם? לא, אלא הוא הקיץ אחרי שהוא בעצמו נרדם. הוא העניש מישהו אחרי שהוא הרשיע אותו? הוא העניש אותו אחרי שהוא הרשיע אחריו? לאו דווקא, בסדר? זאת אומרת, הוא לא מעניש וגם מרשיע, זאת אומרת, יש מישהו מרשיע ויש מישהו שמעניש, וזה לאו דווקא קורה, ולכן זה גם לא אותו בן אדם שיעשה את זה. הוא נפגע אחרי שהוא התגונן, גם זה לא מתאים, ולכן כמובן התשובה היא תשובה מספר 1. זה הכל.